שבוע טוב. שבוע טוב לכולם. לא תאמינו, זה ממש היה לנו הפתעה אמיתית, כי לא חלמנו. בדיוק ברגע הסתכלתי בטלפון, אסתי שלחה לי הודעה ב-1:17 דקות ביום שישי, שיש איזה אירוע משפחתי, ב-8:30, ולא רצתה לגלות, ניסיתי אצל הילדים האחרים. ישראל שמארגן לנו כל מוצא שבת טבלה ומנקה עד היום הזה, הוא מצלצל לקבוצה בחברון, הוא מצלצל למשפחות, לנגנים, ואז אומר לי לאן נוסעים ואת מי לוקחים, והוא ככה, כתבתי לו בדיוק ג'ימוד, מה קורה, אתה נרדמת. אז באמת שלא ידענו כלום, וזה מרגש. במשך השבת חשבתי שזה משהו שקשור עם מנחם, כי היום הולדת שלו היה השבוע, אבל הבנתי שאפילו הנכדים לא היו, אז משהו כזה קטן עם הילדים. הצליחו לעבוד עליי, בינתיים גם כמה דברים התפספסו, כי ביום שישי צלצלה המזכירה של ברוך צ'ט, ואמרה לי שהוא מצטער, הוא נוסע, הוא היה צריך לנסוע לארצות הברית, הוא לא יהיה במלא ומלכה. בדיוק היו כמה מדריכים בוגרים שהם בצבא, באו ככה להגיד שלום, כמה חבר'ה ביחד, אמרתי לה, אמרו, מה זה מלא ומלכה? וזה אמרתי, לא, היא כנראה מבולבלת על כל הראש, מה יש לנו עם המלא ומלכה? רבורוך, וזהו. אז התברר שעוד כמה דברים נעלמו מעיניי, וזהו, אז הקדוש ברוך הוא ככה רצה, כי הרי שום דבר לא נעשה למטה בלי שנגזר למעלה. קודם כל, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, שהמקום שאנחנו עומדים בו היום, ואני דווקא היה אכפת לי שיראו לכם את הסרטון הזה מהמחנה מלפני, אני לא יודע, 6-8 שנים, כי היה דברים אחרים להראות, אבל אנחנו הגענו לאן שהגענו בזכות כל דור המייסדים. אני חושב שכל מה שהיה אצלנו בבית עם מנחם, אחרי זה ההתחלה עם כולם, אני לא אתחיל פה להגיד שמות, בשביל חסוך אני לא לפעול עם שם שלא אמרתי, אבל היה חבר'ה שהמשיכו איתנו בתחילת זכרו מנחם, ולאורך זמנים שונים, אבל אין ספק, שכל מה שאתם נתתם לנו, למשפחה ולמנחם, זה מה שהיום הולך וממשיך. הנה, אני אומר לכם, מוצאי שבת, כל מוצאי שבת, אני שעה אחרי צאת השבת, נמצא בישיבה, לוקח כבר את המעמיס את הבחורים, עשיתי רישיון לאוטובוס שאני יכול לקחת הרבה אנשים, וברוך השם הכל ממשיך ומתעצם. אנחנו רואים סייעתא דשמיא הגדולה, זה לא דברים פשוטים. אני אגלה לכם שכשפתחנו את זכרו מנחם ככה ממש בקונצרט הראשון הלכתי לרבי מאמשין לקבל ברכה. הוא לא הכיר אותי יותר מדי, הייתי בא אליו עם הצרות של מנחם, פה עם הכרה, בלי הכרה, כל מיני זיהומים קשים, דברים שהיו צריכים להתגבר עליהם. ואז הוא אמר לי, אני מאחל לך שלא תצטרך לדפוק על בית של תורם בשביל להחזיק את המוסד שלך. אמרתי, איזה יהודי חכם, איך הוא מבין את הנפש שלי? הרי אף פעם לא התנסיתי בדברים האלה. והיום גם אחרי כל השנים האלה אני יכול להגיד, ברוך השם לא הייתי צריך לדפוק על שום דלת. זה לא שהכסף נופל לנו מהשמיים, אבל יש ברוך השם אנשים אחרים שעושים את זה. אבל כל הזמן אני מרגיש שההתעצמות של הדברים וההליכה, שבאמת יש לזה איזה מקום, מאיפה זה צמח, שום דבר לא צומח באוויר. וקודם כל יישר כוח לכולם על העבר, ויישר כוח על ההווה, שבאמת הפתעתם אותנו, וגם אם אני הייתי מארגן את זה, לא הייתי חושב שנצליח להביא כל כך הרבה. אז קודם כל תודה לכל הילדים שלי, ובמיוחד לאסתי. אני רוצה להגיד שזו הזדמנות מצוינת לבוא ולהגיד
שהוא יכול לקרוא לי יושב ראש, אבל זה בשביל התוארים לרשם העמותות. אבל האמת היא שמירי ואני עובדים קשה על כל הדבר הזה, מוליכים ביחד. החלק שלה הוא חלק מאוד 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 חשוב, כל הנושא של המתנדבות. הבנות שירות, שכל איפה שאני פוגש אנשים, איפה בחרתם כאלה? ואמרתי, מזל שזה לא, זה החלק שלה, וכל המבנה הזה על כל הפעילות שלו והכל, זה הכל שלה, וזה הזדמנות להגיד לה תודה. באמת לכל הילדים, שכל אחד מרגיש את החלק שלו, שהוא מתנדב פה בזכרו מנחם. במחנות, הילדים שלי עוזבים את ה... משפחה, את האישה, את הילדים, באים איתנו, עובדים עד 3-4 לפנות בוקר, מוישי על התמונות, שייקה על המגנטים, על הזה, כל היום רצים עם התיקים הכבדים, עם המצלמות, מצלמים, מעלים לאתר והכל. זה לא כל כך פשוט, צביקי שמנהל לנו את, את כל הלוגיסטיקה של זכרו מנחם, אני יכול להגיד לכם שאנשים... עוברים את זה, היינו עכשיו בארקיע, טסנו לאילת, אבל אנחנו טסים איתם לחול, היינו השנה 274 איש, טסנו להולנד, שנה שעברה היינו 270 איש, טסנו לאנגליה, כל הלוגיסטיקה הזאת שלא חסר כלום, יש לנו בית חולים של 2.5 טון, בית חולים, שנוסע איתנו, מעבדות, בית מרקחת, כל מה שצריך, עם רופאים בכירים והכל, וזה חלק שצביקי, כל המחסנים שלנו פה, שאנשים מגיעים, לא מאמינים מה שנעשה. והם אמרו לי בארקיע, כשנסענו אליד, אמרו, אנחנו טסים עם מאות קבוצות בשנה. אין דבר כזה, מישהו שמאורגן, כמו שאתם מאורגנים, הכל מתוקתק, מסודר. הוא דרך אגב מעמיס את המטוס, כי הסבלים לא מצליחים להכניס את מה שאנחנו... מכניסים. וישראל, רגע, ישראל. אתם רואים ברוב של צביקי, אז שכחתי את ישראל, שישראל גם בצוות טכני, והוא המקשר בין הצוות טכני למחנה, למחנות ולכל הדברים, הוא אחראי על המעבדות, על כל המרפאה כשהיא עובדת, התרופות, העניינים. באמת, זה מחמם את הלב, זה מה שנותן לנו את הכוח. אנחנו לא נהיים צעירים, לא הולכים ונהיים צעירים, אלא הולכים ומזדקנים ברוך השם. ואנחנו יודעים שאתה יכול לעבוד עוד קצת, עוד קצת, אבל בסופו של דבר הטבע של הבן אדם להיחלש, וטוב שאנחנו רואים שיש מי שיוכל להמשיך, אני לא יודע מי ייקח על עצמו להמשיך את את הדבר הזה, אבל אני מאוד מקווה שזה יהיה מישהו מהילדים שלי. וזהו, אז... עוד הרבה שנים בעזרת השם. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח. זה הכל ממנו, לא ממני. אבל אני יכול להגיד לכם עוד דבר אחד, שאני מוכרח לספר לכם, כשהתחלתי להגיד לכם על הרבה מאמשינום, שאני רואה, אנחנו רואים השגחה כזאת במוחשי, לא איזה משהו שמימי. דברים שלפעמים אני לא מאמין איך שזה עובד. אנחנו חפרנו פה מלמטה את כל הבניין, כי אין לנו מקום למחסנים. חפרנו, מה, חשבנו משהו קטן וזה, כל שבוע הגיע חשבונית, עוד 50,000, עוד 50,000. הופה, לא התכוננו לזה. יום אחד אני נוסע עם אסתי לתל אביב לאיזו פגישה, ובמחסום של מודיעין אומר לי הקבלן, הלו, 50,000 היית, היה צריך היום להעביר, מה קורה? אמרתי, אל תדאג, יהיה בסדר. ואני נוסע, וכשאני מגיע לכביש המהיר של לאחרי נדבק, מצלצל לי מנהל הסניף שלי ואומר, חיים, ישבו לך מהבנק 50,000 שקל תרומה. וזה אחד מהדברים שאני כל כך רואה, השגחה. עכשיו אנחנו עומדים לעשות פה, לבנות למטה את המחסנים, ושתי חדרי מוזיקה וחדר אומנות. בסך הכל אמרו לי, תשמע, זה סדר גודל של 2 מיליון שקל. אמרתי, טוב, מה, אני לא יכול לדאוג לזה, הדאגות של הקדוש ברוך הוא. למוחרת היום נסעתי לאילת להכין את זה, צביקי ואני,
איש ארגון שלנו, טסנו לאילת, ופתאום באילת אני מקבל טלפון מהאפוטרופוס הכללי, מאיזה אישה שעובדת, היא אומרת, תשמע, לפני כמה שנים, איזה בן אדם וזה, רשם את ה... את ה... ירושה. את הירושה שלו לזכרו מנחם, הוא נפטר, הכסף עכשיו זמין, בדיוק השתי מיליון, 2,660,000. זאת אומרת, בדיוק אתה רואה, וזה מה שאני רואה כל הזמן, 20 שנה, כל הבניין הזה, אני יכול להגיד, לא אספנו אגורה. הכל בא, נכון שזה לא בא מהשמיים, אנשים עובדים קשה, וגם אנחנו במשרד עובדים קשה, אבל אנחנו רואים שפייתא דשמיא שאין כדוגמתה. זה פשוט, אנחנו מרגישים שכל צעד ושעל מלווה מלמעלה. זה לא ברור מאליו בכלל, זה לא כישרונות ולא שום דבר. וברוך השם עבודה, אבל לראות שיש סייעתא דשמיא. גם זה שאתם היום פה כולם ביחד, זה סייעתא דשמיא, וזה נותן לנו המון כוח. אני רוצה עכשיו להזמין את כולם לפני שזה פה לבמה,